Happy day, Light Warriors! Zohar Bo, verse 9. In those four verses, the Zohar explains the importance of us giving in a proactive way peace to Satan, that he will leave all the blessings for us. ויאמר אדוני אל השטן וגומר, ויען השטן את אדוני ויאמר, משוט בארץ. מכאן ולפינה דישובה דהרעה התמסר לסיטרין אחרונין, בר הרעה דישראל בלחודהה. כיוון דאמר מישות בארץ, אשגח קודש בריחו, דבעלם הווה דל תורה עליהו דישראל. מיד ויומר אדוני אל השטן, השמת לבך על עבדי איוב, כי אין כמוהו בארץ. Verse 10. חמה שעתה למהב לך ולקה, במד התעסק, והתפרש מניהו דישראל, והוקמוה לרעיה דבעה למעבר ענה בחד נהרה וכולי. מיד התעסק בה ההוא שטן, ולא כתרג עליהו דישראל. Verse 11. ויען השטן את אדוני ויאמר, החינם ירא איוב אלוהים, לאו תבהה לעבדה דמרא, עבד לה כל רעותה, דיהה דחי לה עדי אשגחותך מיני. ותחמה אי דחי לך ואים לב. Verse 12. תחזה, בשעתה דעקו כד התייהיב חולקה חדה להי סתר, להתעסקה בה, התפריש לבטר מכולה, כגוונדה סעיר בראש חודש, סעיר ביומה דחיפורה, בגין דהתעסק בה, ושביק להו לישראל במלכהון, והחם אתה זימנה למטל חולקה דה, מכל זרעה דאברהם. בסתרה אחורה, כמה דעת אמר, הנה ילדה מלכה גם היא וגומר, את עוץ בחורו וגומר. I'm wishing all of you, have a beautiful day and all the best.